עוד מעט תשמעו מה עוד דבר השבוע על חבר הכנסת יגאל גואטה משס, ומדוע זה מעמיד במידה מסוימת של צביעות, את מי שמיהרו היום לדבר בשבחו של גואטה, ושתקו שתיקה רועמת בתחילת השבוע, הסיפור וההסברים בהמשך. אבל עכשיו, אבי גבאי, חרדים, עובדות וקצת דעות קדומות. יושב ראש מפלגת העבודה מתייחס אתמול בכינוס בירושלים להחלטת בגץ בסוגיית הגיוס, הנה מה שהיה שם. מה ראינו? ראינו שגייסו עוד קצת חרדים, אבל באיזה גיל הם התגייסו? בגיל 25 יש להם 3 ילדים והם מקבלים 7,000 שקל. אז לא יצא מזה הרבה. זה לא שפה מישהו בעצם פתח חטיבת צנחנים חדשה. לא פתחו חטיבת צנחנים חדשה. גייסו עוד הרבה מאוד משגיחי כשרות, והעיקר מרוצים. אלה הדברים של גבאי, ועכשיו קצת עובדות. נועם אמיר, כתבנו הצבאי, בדק היום באגף כוח אדם, שם סיפרו לנו שבצהל משרתים כיום כ-5,000 חרדים. באק"א הסבירו שבזכות גיוס החרדים יש עדיין עלייה בשיעור היהודים שמתגייסים לצהל, בזכות החרדים. בשנת 2016 צהל אמור היה לגייס על פי חוק 2,700 חרדים, בפועל גויסו 2,525. השנה התגייסו 3,050 במקום 3,200 שנקבעו כיעד. בצהל יש שני גדודי חיר של חרדים ושתי פלוגות שנפתחו רק לאחרונה בצנחנים. אבל בכל זה גבאי מקל ראש ומרשה לעצמו לומר, הרי לא נפתחה חטיבת צנחנים חדשה. זה נכון, חטיבה שלמה עדיין לא נפתחה, אבל לא נמית במה שכן קרה, זה משמעותי ובצהל גאים על כך. יוסי אסולין, חרדי בשירות חובה, שומע את הדברים האלה של גבאי. יוסי גם עוסק בשילוב חרדים ביחידה שלו, והנה מה שהוא כותב. קודם כל על סוגיית משגיחי הכשרות. אצלנו ביחידה הוא מספר, כשאני התגייסתי, היו כ-100 חיילים חרדים, מתוכם רק 2 שימשו משגיחי כשרות. השאר הלכו ליחידות השונות, מכונאי טנקים, מנופאים. יוסי גם מפנה את תשומת ליבנו לכך שבצהל גם החלו להעביר את מערך הכשרות בבסיסים לידיים אזרחיות. הנה, במקום חיילים, משגיחי כשרות אזרחים. למעשה, לא מגויסים יותר חיילים לתפקיד הזה של משגיח כשרות. באשר לטענה של גבאי על 7,000 שקלים שמקבלים חיילים חרדים, גם כאן חשוב לדייק, רוב החיילים החרדים אינם נשואים וגילם לא עולה על 21-22, ולכן משכורתם תהיה כשל משכורת חייל חובה רגיל. אלו שכן נשואים עם ילד אחד ויותר מקבלים מקסימום 5,700 שקלים, לא 7,000. למעשה, חרדי נשוי מקבל משכורת כמו חייל חובה רגיל. את התוספת מקבלת אשתו של החייל רק במקרה שאין לה עבודה במשרה מלאה. זה אגב נכון גם לגבי חייל חילוני שהוא נשוי ויש לו ילדים. נכון שאין הרבה כאלה, אבל זו הטבה שהיא לא ייחודית לחרדים. ושוב, תודה ליוסי אסולין על העובדות האלה. אבי גבאי לא מסתפק באי הדיוקים האלה הנוגעים לשירותם של החיילים החרדים, והוא עושה אתמול עוד משהו, תקשיבו. צריך להסתכל על דברים בצורה פרקטית. ילד שגדל במאה שערים ולא מותר לו, ואסור לו לגוע באמא שלו, ללחוץ יד לאמא שלו אסור לו. מה, אנחנו באמת מצפים שיבוא להיות חייל נחל? באמת אתם חושבים שזה יקרה? זה הרי לא יקרה. אסור לו לגוע באמא שלו? אלה הדברים של גבאי שמעוררים היום ביקורת חריפה בציבור החרדי. מה שגבאי מתאר כאן זה המיעוט של המיעוט בקבוצות הקיצוניות בציבור החרדי, וכדאי להיזהר עם השלכות קולקטיביות, ודאי כאשר אנחנו מדברים על חרדים שהם מתגייסים לשירות הצבא, אבל זה גבאי או לפיד שמדבר מגרונו לשיפוטכם. והנה עוד משהו שאפשר ללמוד ממנו על ההתייחסות לאחינו החרדים. הבטחנו לחזור לחבר הכנסת יגאל גואטה שעמד היום במרכזה של סערה, ולהשמיע לכם מה עוד עבר על גואטה השבוע. גואטה מקדם את היוזמה להעביר את משחקי הכדורגל לאמצע השבוע ולא בשבת. פוליטיקאי חרדי, מותר לו. אבל הנה מה שהיה השבוע, כאשר גואטה הוזמן לרעיון ברדיו תל אביב, בתוכנית הספורט של אופירה אסייג ואייל ברקוביץ'. יגאל, אפשר להעיר לך הערה בונה? כן, אייל, בשמחה. אל תתערב, אתה לא מבין בזה. יכול להיות. אתה יודע שהרבה אנשים שיגידו שאייל ברקוביץ' לא מבין בכדורגל, אז מה, בסדר? אף אחד לא יכול להגיד את זה. אפשר להגיד שאני לא מבין בפוליטיקה, שאני לא פוליטיקאי. זה כמו שאני עכשיו אבוא לך לסיעה, זה כמו שאני אבוא לסיעה... אתה חושב כמה אתה מבין בכדורגל, אז לא תשתיות האלה, בחייך. זה כמו שאני אבוא לך, יבוא עכשיו לסיעה שלך, ויתערב לך בדברים שאני לא מבין בהם. שב בצד, אל תתערב, זה לא עניינך.
שב בצד, אל תתערב, חכו, עוד לא שמעתם כלום. ההערה הזאת של גואטה פותחת עליו את שערי הגיהנום, כלומר הפה של ברקוביץ', כי אם אתה לא בא בטוב לברקו, ובנוסף אתה גם חרדי וגם משס, אז לברקוביץ' יש רק מסקנה אחת לגביך. בור, אתה אוכל חינם אתה! אוכל חינם, לך, יא גנב, לך, גנב! אייל, אני חייבת לעצור את זה, אייל! צריכים להכניס לך לכלא! אייל, אני בקשת... אני אשמע אותך דיבה, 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 וזה שנתנו לך בעיטה בפרצוף, בקבוצה שהיית מחוץ... נכון, נכון, אני לא מתכחש לזה, אבל זה שאתה גונב כספי זה משהו אחר. חצוף מחוצה! בא לי מנהוא, רוצה לסגור את הכדורגל פה! אני ברגע זה חייבת לסיים את זה. מי אתה בכלל, תגיד לי, מי? אייל, חבר הכנסת יגאל גואטה, סיעה של הגנבים, לך! סיעה של הגנבים, לך! לך, גנבים! גנבתם את המדינה, לך! חצוף מחוצב! כן, נראה לי שהשיחה הזו גולשת, ותודה לאופירה הסייג על הזיהוי המדויק. גואטה הגיש תלונה לרשות השנייה, הוא מבקש להשעות את ברקוביץ'. הסיפור הזה כמעט לא דווח בכלי התקשורת הכללית, רק האתרים החרדיים התייחסו אליו. ועכשיו תשאלו את מי ששיבחו היום את גואטה ויצאו להגנתו, איפה הם היו בתחילת השבוע כאשר קראו לו בשידור גנב? על איזה ערכים של גואטה מגנים ועל איזה מעשה נורא שעושים לו כך בשידור, בגלל ערכים אחרים שלו, פשוט שותקים, מתעלמים.